לפתוח את התערוכה של ריטה, ואני אתן את רשות הדיבור לראש העיר, מר איציק אוחיון, בבקשה. ערב טוב ושבוע טוב. אני שמח מאוד לפתוח הערב את התערוכת הציורים של הציירת ריטה. השתלבותה המוצלחת בישראל מאפשרת לה לעסוק במגוון תחומים ובנוסף לעבודתה במיטב. בציורים אנו רואים את כישרונה האמנותי ואני שמח שיש בידה להמשיך וליצור גם בארץ. ריטה, אני מאחל לך המשך יצירה פוריה והצלחה בכל עיסוקייך. תודה לנאוה בביוף, האוצרת, לצוות מנהל התרבות ולצוות אולם שרת. ולכם קהל נכבד ויקר, אני מאחל לכם הנאה מלאה והמשך ערב נעים. שיהיה לכם חיים טובים בעיר שלנו, ואני רוצה לברך את נילי שהיא אחראית על התערוכות, ואני מקווה שיהיה לך הצלחה בהמשך הדרך בחיים שלך. תודה רבה לכם ושבוע טוב. תודה רבה לראש העיר, ואני רוצה לומר כמה דברים. אני שמחתי מאוד לעצור את התערוכה של ריטה. העבודות שלה עבודות ססגוניות, מלאות צבע, מלאות אקספרסיביות. אנחנו רואים שריטה אוהבת לעסוק בכמה נושאים, גם בנוף, גם בנשים, גם בעבודות שהן אותנטיות כאלה כמו על הודו, ונעים מאוד להסתכל בעבודות האלה. הן מאוד מאוד מדברות לכל אחד, והדמיון של ריטה מאוד פורה, הרבה דברים היא מוציאה מעצמה, אבל בכל התמונות אנחנו רואים משהו משותף, וזה האופטימיות והאופי של ריטה שניכר בציורים שלה. כנראה שלריטה יש גישה מאוד מאוד אופטימית לחיים, יש לה שמחת חיים, אנחנו רואים את זה בצבעוניות, ואני בתור אומנית גם כן וציירת, וכרגע מייצגת את עמותת אמני פתח תקווה. אני שמחה מאוד לראות את העבודות שלה, ואני מקווה שהיא תצטרף אלינו לעמותה ותצליח בכל אשר תפנה. אני מאחלת לך ריטה הרבה הצלחה. אני רוצה לומר תודה לראש העיר שמאפשר לנו להציג כאן באולם שרת, בהיכל התרבות בפתח תקווה, בבית האומנים שלנו ברחוב רוטשילד 75, בבית מפעל הפיס, ואני מזמינה את כולכם לבוא ולהסתכל בתערוכות שמתחלפות מדי כמה שבועות וליהנות מהעבודות של אמני פתח תקווה. אני רוצה להודות לנילי שהיא הכוח שעומד מאחורי העמותה שלנו, עוזרת לנו בכל דבר, מעודדת את האומנים, ולהודות לאבי ולכל הצוות שלו שמחזיק כל כך יפה את המקום, ואני מקווה שהאירועים שיהיו כאן יביאו הרבה אנשים שיבואו ויעריכו את העבודות של ריטה וייהנו מהם. אני מאחלת לכולכם ערב נעים ותהנו מהעבודות. במהלך כל השבוע יש כאן אירועים, ואז כל ערב, ואז האנשים יוכלו לראות את התערוכות. אז שמעתי מה שראש העיר אמר, יש כאן אירועים במהלך כל השבוע, העבודות של ריטה יהיו מוצגות במשך חודש ימים, הרבה אנשים יבואו ויראו את העבודות, ואתם מוזמנים לבוא שוב ושוב, ליהנות גם האירועים שכאן נמצאים וגם מהעבודות. אני רציתי כאן להזמין עוד כמה אנשים, אבל אני אינם. אני חושב שהביאו קצת יותר מאוחר בגלל ההבדלה. כן, בגלל צאת השבת. אז אני אזמין את ריטה, בבקשה.
תודה רבה למילים מאוד מאוד חמים, ממש. סליחה לי, ורוצה להגיד תודה רבה לכולם, ורוצה להגיד תודה רבה לאיציק אוחיון קודם כל, ורוצה להגיד גם כמה מילים על איציק אוחיון שאתם רואים ואנחנו יודעים שהגיעו הרבה שנים פה בעיר, על כמה הוא השתנה. עיר השתנתה חבל על הזמן. וגם אני יודעת שהרבה כוח הוא נותן לכיוון תרבות. לכן אני רוצה להגיד המון המון תודה רבה לחם לב בכיוון הזה. אז מצטערת שאני ממש מרגשת וקצת עם עברית. טוב, אז גם רציתי להגיד תודה רבה לנילי חי, מנהלת אגף האמנויות. אני רוצה להגיד כמה מילים גם. הנה הגיע עוד אחד. כן. ברוך. שמישהו ממיטב הגיע. כן, זה לאט לאט. רציתי להגיד על נילי חי, כי היא לקחה אותי ליד מההתחלה, כשאנחנו דיברנו בשיחה ראשונה, עד הסוף, עד פתיחת התערוכה הזו. כי כמה גימלים, כמה דיבורים בטלפון, זה כל המלצה, כל עזרה מכל הלב. תודה רבה וגם מכל הלב. תודה רבה לך. גם רוצה להגיד תודה רבה לנאווה פפאייב, כי היא מקצועית, היא מורה של ציור. ומתי שהכרנו ממש, יש כמו כימיה כזה, ככה מדליקה, כן, שאוהבת אנשים כזה פתוחים. ואני בהתחלה אמרתי, לא צריך להגיד איזה יופי, אני רוצה לקבל ביקורת איך ממש תמונות, כי התערוכה הזאת בפתח תקווה פעם ראשונה אני עשיתי אסן עכשיו. עשיתי כמה תמונות, נתתי לתל אביב, אבל שם חנות גלריה זה לא רמה כזאת, פה ממש רמה גבוהה. ותודה רבה. בתל אביב יותר גבוה מפה, לא הבנתי. לא, פה יותר גבוה משם. אני נתתי שם כמה תמונות, כן, כאילו שם, כן. ורוצה להגיד תודה רבה לאבי עזר, כי גם בן אדם מאוד מאוד חם, מאוד מאוד נחמד, שאנחנו מכירים הרבה זמן, כי אני גם בעולם פה משהו עשיתי מזמן, וכל עזרה, הוא אמר ככה, מה שיש שאלה, איזה צריך עזרה, אני תמיד מוכן לעזור, וממש ככה. וגם רוצה להגיד תודה רבה לצוות העובדים שעזרו לי, אני עזרתי להם לקלוט את הכל הזה, כי הם ממש מקצועיים, מומחים, זה ממש עשו כמו שצריך לי הזו. ורוצה להגיד לי גם תודה רבה למשפחה, לחברים שאתם באו לכאן ועוזרים לי במצב רוח ועוזרים ואולי ברעיונות לעתיד לעשות עבודות אחרות. אז בגדול אני אמרתי הכל. אז אני מסתכלת בעברית כי אני ממש דברי קצת ברוסית. אז כולם מבינים, אני מבין. חכה שיבואו כמה כאלה בעברית שלא יודעים. חכה שאלה שלא יודעים. חבל ש... אז חכו קצת, כן, אנחנו... לא להתפזר. עוד מעט בטח הגיעו חברים שלכם למיטה והכל. אני מצטער שאני צריך להגיע לספורטן. ובטח כמה חברים מהמיטה. אני מקווה שהם ידעו. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה לכם. ורוצה כמה מילים להגיד, אם מישהו רוצה להמליץ או לשאול או רוצים לכתוב כמה מילים, יש שם מחברת, יש שם כרטיסי ביקור, אתם יכולים לקחת ולהתקשר ולדבר, אני מקווה שאתם תהנו פה ויש כיבוד
עכשיו תהיו פה כמו משפחה. תודה רבה. תודה לריטה, התערוכה פתוחה, תהנו, ובטח עד התערוכה הבאה ריטה כבר תדע שוטפת עברית, לא יהיו שגיאות.